הופ, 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 לאן זה? אתה לא מזהה, אחי? חוק ירושלים. חוק ירושלים מזהה, מזהה, אבל אני לא יכול לתת לך להיכנס, זה לא זמן טוב. מה זה לא זמן טוב? בנט שלח אותי, אמר זה הזמן! אני הייתי רוצה, אבל דונלד בפנים, חכה כמה ימים, הוא יצא, אתה תיכנס. אני לא יכול עכשיו. חכה פה. אם כן, ראש הממשלה דחה את ההצבעה על חוק ירושלים, הוא ביקש לדחות את ההצבעה לאחר ביקור סגן הנשיא פנס. מחר החוק היה אמור לעלות לקריאה שנייה ושלישית, הוא דורש רוב, בעצם אומר, החוק דורש רוב של 80 ח"כים לכל שינוי במעמד ירושלים. אני מבקשת לפני שאיתמר יגיד שנתניהו מתקפל, או, אוקיי, אם כאן... בוא, כאילו בוא ניתן להם, הרי אנחנו יודעים. תנו להם להשתלח לביבי, תנו לנערים לשחק לפנינו. הקונצרטו לרפיסות, כן. אי אפשר להגיד לבריטים, בנייה אצלנו בירושלים זה כמו בנייה אצלכם בלונדון, ולהגיד למקרון, בנייה אצלך בפריז זה כמו בנייה אצלנו בירושלים, כי היא הבירה שלנו, ואז כשמגיעים לענייני ירושלים להגיד רגע, לא עכשיו, זה לא העיתוי, בוא נדחה, ברגע שאנחנו דוחים וזה לא העיתוי ואנחנו עושים את כל הדחיות האלה, אז אנחנו אומרים למקרון, ירושלים זה לא פריז, ואנחנו אומרים לה, הוא בלונדון, ירושלים זה לא לונדון, זה הכל, זה אנחנו. איתמר, אני נותן, הנה, תכנסו. מה מדהים שפנס וטראמפ שואלים את עצמם אחד את השני, תגיד לו, מה הולך כאן? אנחנו הלכנו איתם, אנחנו אמרנו יאללה ירושלים, ופתאום נתניהו הזה הולך אחורה, מה קורה כאן? מה הדבר הזה? פשוט עולם הפוך ראינו, וזה נתניהו שלך. אוקיי. הוא פשוט חושב, הוא מנהל את המדינה, הוא לא מנהל את הגב הלאומית הרגע, הרגעית. יש, עם כל הכבוד, מי הביא את ההישג האדיר הזה? אלי, ירושלים זה גאווה לאומית של ילדים? לא, אבל את החוק הזה יכול לחכות? הסיפור של ירושלים הוא סיפור של גאווה? לא, לגבי החוק הזה לא יכול לחכות? אתה זהבה גלאון, אותו דבר, גם אתה אומר, עכשיו צריך את טראמפ, שיהיה עיתוי טוב! אתה זהבה גלאון! אני עכשיו, אני זהבה גלאון. אותו בית מדרש. בסדר גמור, אני לא מאותו בית מדרש, אני מהבית מדרש שלך בדיוק אותו דבר, אבל אני אומר צריך להתנהל בעולם. היית מאותו בית מדרש, בבית מדרש שלנו לא עמדו שירושלים זה ירושלים נקודה. ירושלים זה ירושלים, אבל החוק הזה יכול לחכות שבועיים, כן. שניכם וכנראה גם אני מאותו בית מדרש, וגם שלך איתמר. לא, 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 לא ליכודניק, לא ליכודניק. אתה רוצה ללכת עם החרבות תשופות, חרבו דרבו. יש כללים של דיפלומטיה, זה בסדר גמור, אני הראשונה שתגיד, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. בנושה בעולם, טראמפ תמך שנייה, לאט לאט. אתה מניח שביקשו, כן, אתה מדבר. לא, עכשיו, תקשיב. עכשיו אתה. אתמול בלילה חלמתי שני חלומות. כן. בחלום הראשון שלי אתה הופעת. בחלום הראשון שלי אתה הופעת. זה יוסף היה שבא. אתה הופעת, התעוררתי שטוף זהה קרה. בחלום השני חלמתי חלום כזה, שאין ולא הייתה ירושלים. ואז היה פה שלום. אני שואל אתכם. דיין אמר, אין שלום, עדיף שלום, עדיף שער המשך בלי שלום. גם גבאי אמר את זה. גבאי אמר את זה אתמול על ירושלים. ואני שואל, איך הגענו למצב כזה? שאנחנו לא חושבים אפילו לוותר, לא על הכותל, אלא על מזרח ירושלים, ושהמקומות שקדושים בעיני חלק מהאנשים יהיו משותפים, על זה לא יהיה שלום! אמא שלך, היית מוותר? מה? על אמא שלך היית מוותר בשביל שלום? אני יכול להכיר את... לוותר על אמא שלי? רגע, אוקיי. איך שאתה נרדמת אחרי החלום הזה, עבר אליי החלום, ואני חלם, ובחלומי אני רואה את העם היהודי בלי מדינת ישראל, גם שלום! לא, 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 רגע, ואז בחלום שלי בא פתאום אראל סגל ואמר לי, למה דווקא ב-48 יש בלגן? התעוררתי שטוף זהה והלכתי לעבודה. טוב מאוד שהתעוררתי.